חברים יקרים, מה הקשר בין מאכלי חלב לאברהם אבינו? בא הרב ראוך רוזנבלום בשם חז"ל ומסביר רעיון נפלא. בחג השבועות אנחנו לא רק חוגגים את מתן תורה, אלא אנחנו גם זוכרים את אברהם אבינו שהגיש למלאכים שבאו לבקר אותו. מה הוא הגיש להם? חמאה וחלב. כי התורה לא ניתנה רק כדי ללמוד, אלא כדי לחיות אותה, להיות אנשים של חסד, של אכפתיות ושל נתינה. ובדיוק כמו רות המואביה, גיורת, ענייה אלמונית שהפכה לאם המלוכה, בזכות מידת החסד שלה. אז כשאתם אוכלים עוגת גבינה, שאנחנו אוכלים עוגת גבינה, בואו נזכור למה. חג שבועות שמח, הרבה בריאות, ולא לשכוח לעשות לייק. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי